ברכה שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה בגאות כן הרצון, ברוך השם, עברנו תקופה יפה, קראנו את הסיפור של עם ישראל שבמצרים, איך הקדוש ברוך הוא גאל אותם מעבדות לחירות, מחושך לאורה, הוציאו אותם, קרא להם ים סוף, הקדוש ברוך הוא העניש את כל אלה שציערו אותם, והקדוש ברוך הוא נתן להם את התורה. ראינו רבותיי בפרשת יתרו, הפרשה של סעודת יתרו, יתרו עשה סעודה גדולה. למה עשה סעודה גדולה? למה? כי הוא כל כך שמח על כל החסד שהקדוש ברוך הוא עשה עם בני ישראל, לא האמין. לא האמין שהקדוש ברוך הוא יעשה ככה לבני ישראל. עשה סעודה גדולה לכל עם ישראל. בדרך כלל אדם עושה סעודה בשביל איזו תורה שהקדוש ברוך הוא היטיב לו, ויתרו עושה סעודה על מה שהקדוש ברוך הוא היטיב לעם ישראל, פלא פלאים. ולכן רבותי היום התוניסאים עושים סעודה גדולה. קוראים לזה סעודת יתרו, סעודת הודיה. יתרו מודה לקדוש ברוך הוא על החסד שעשה עם בני ישראל. והתגייר וחזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא כיבד אותו. עשה לו כבוד גדול, פרשה נקראת על שמו. אבל מה שחשוב הוא, מה שיתרו ממש הכניס בו אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, זה קריעת ים סוף. קריעת ים סוף. איך שהקדוש ברוך הוא יראה לכל העולם כולו כוחו וגבורתו. הקדוש ברוך הוא הניס את המצרים במצרים, אבל זה היה בפנים. העולם לא שמעו מה קרה בפנים. אבל מה שקרה בים, זה נשמע בכל העולם. אז עכשיו, כל העולם מבין, אם מה שקרה בקריעת ים סוף, אז קל וחומר מה היה במצרים. זה רבותיי, ושמע שפרעה אמר מי כמוך באי אלים השם, וגם שמע, מלחמת עמלק, מה פירוש? יתרו הבין שהקדוש ברוך הוא מראה כוחו גבורתו לעולם, אבל היצר הרע מפריע. האדם מתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא, היצר הרע בא ומקרר. אז מה עושים? מתחזקים על ידי התורה. לכן יתרו, הוא בא להתגייר, הוא פחד שהחיזוק שקיבל מכל מה ששמע על יציאת מצרים וקריעת ים סוף, זה יתקרר. אז לכן בא להתחמם. במה מתחממים? מאורה של תורה. רבותיי, אני אספר לכם סיפור יפה. שר אחד מהשרים החשובים, שר הבריאות של ארגנטינה, דוקטור מנסור, הוא סיפר לי את זה. הוא סיפר לי כשהיה צעיר, הלך ללמוד רפואה בבואנוס איירס, בארגנטינה. וחיפש חדר להשכרה. מצא איזה חדר אצל איזה יהודיה. והזכירה להם את החדר, הוא היה עם החבר שלו, וככה נשארו שמה כמה שנים באוניברסיטה. היהודיה הייתה מכינה להם לאכול, הייתה לבד, מסכנה יהודיה, זקנה, לא שומרת לא תורה ולא מצוות, כלום. היה לה מזוזה של עתיקת, רק סתם מזוזה, אבל לא פסח, לא כיפור, כלום. אחרי כמה זמן, דוקטור מנסור עכשיו קיבל את עודות שלו, חוזר הביתה. אז בא אצל היהודי, אומר לה, תודה רבה על כל החסד שעשית איתנו, ועכשיו אנחנו חוזרים הביתה, תודה רבה. אז היא אמרה להם, כמה שמחתי להריח אתכם כמה שנים, אז שיהיה לכם הצלחה ותהיו בקשר. דוקטור מנסור אמר לה, גברת, אנחנו רואים שיש לך בלאגן בבית, אנחנו רוצים לעשות לך סדר, אני והחבר שלי, ננקה לך קצת הבית, לעשות סדר, לזרוק מה שצריך לזרוק, את לבד, זקנה. אמרה להם, כן, תודה רבה, אז ניקו לה את הבית, נקים, עשו את הבית, ממש, אלף אלף. ראו איזה קרטון מעל הארון, התחילו לנקות קצת מעל הארון, אמרו לה, מה יש פה בקרטון? אמרה, אני לא יודעת, בוא, תורידו אותו, הורידו אותו,
זבל, אבל פתאום מסעה שמה הקערה של פסח. חרוסת, זרוע, בצע, מצות. אז שאלו אותה, מה זה? התחילה לבחות. זה האמא הביאה את זה איתה מפולניה. זה אנחנו עושים את זה בחג בפסח. אז שאלו אותה, מה זה פסח? התחילה לענות להם ככה. אמרו לה, ומתי פסח? אני לא יודעת. נקטקתי את הקשר שלי מהיהדות, וזה... זה מזכיר לי את אמא. לא מזכיר לה את יציאת מצרים, מזכיר לה את אמא. האמא שלה. אז הם מיד התקשרו לרבנות, לקהילה, לשאול, מתי זה פסח? אז אמרו להם, אתם צוחקים? פסח זה הלילה. חסדי שמיים, פסח זה הלילה. מה? אז מה עושים בפסח? אתם צוחקים? מה זה מה עושים בפסח? אוכלים מצות, מוצאים את החמץ מהבית. מי התחילו להתעניין? אמרו ליהודי, היהודי, הלילה זה פסח, וחסדי השם, תראה, מצאתי את זה, זאת אומרת שהבורא העולם רוצה שתשמרי על פסח שלך. התחילה לבחות. הזמינו מצות וכו' וכו' וכו', סידרו לה את הבית, קנו לה הכל כשר. רבותיי, היהודי תמיד יש לו הניצוץ של היהדות שמקשר אותו עם בורא עולם. היהודיה הזאת עשתה חסד עם גויים, קדוש ברוך הוא שילם לה. ואתם יודעים, אתם רוצים לדעת הסוף? היהודיה הזאת כשהיא מתה, רצו לשרוף הגוף שלה ולזרוק את האפר שלה. דוקטור מנסור שמע שהיא מתה, בא וקנה לה חלקת קבורה בבית החיים של האשכנזי שמע בבונוס איירס. אתה עושה טובה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך טובה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. זאת אומרת, האישה הזאת, הפסח הציל אותה. שהשם ייתן לכם ברכה והצלחה. קערה הצילה אותה. מה עם אדם שלומד תורה? כמה אתה יכול להציל אותו? בשורות טובות, אמן.